טוב, על בריטניה נדבר אחרי 10, כי בינתיים יצטרף אלינו יושב ראש דרכנו, קובי ריכטר. אלן קובי, בוקר טוב. בוקר אור הזה. תספר לנו על דרכנו. דרכנו היא תנועה פוליטית עממית, שמגייסת גייסה כבר 220 אלף תומכים, ומקווה להגיע לחצי מיליון עד סוף השנה, שעניינה לרכז את הרוב המתון משני עברי קו האמצע המדיני, הכלכלי, האזרחי, כדי להוציא את השיח מידי הקיצוניים בצד הימני ובצד השמאלי. בקיצור, שמאלנים. לא. לא שמאלנים, אנחנו בפירוש אנשים שמחפשים את ה-30% או 40% חפיפה בין אנשים שנמצאים מימין לקו האמצע ושמאל לקו האמצע, כדי עליו לבנות פעולה משותפת בניגוד להתרכזות על 40% שבהם אנחנו שונים. מה קרה בבחירות האחרונות שגרם לכם להקים את התנועה? מה שקרה בבחירות האחרונות, ולא רק בהן, אלא בשנים שאחריהן ובשנים שלפניהן, זה שהשיח נמצא בידי קיצוניים משני הצדים, אלה מלהיטים את אלה, והקיצוניים שמאל יורים בקיצוניים מימין וההפך, מעל לראשינו, והנפולת נופלת עלינו. העניין הוא שהמרכז המתון, אנשים שמחפשים פתרון שמושתת על מדינה שלא כוללת את יהודה ושומרון כדי להבטיח רוב יהודי ולאפשר מדינה יהודית ודמוקרטית, הם 70% מהשבעים. לכן עשיתי לך את הפרובוקציה, קובי ריכטר, ואמרתי שאתם בסך הכל שמאלנים מוסווים, אבל אתה נוגע בנקודה המרכזית, וזה על פי סקר שאתם עשיתם, הוא מפלח. אגב, כמה נשאלו בסקר הזה, קובי? אתה מדבר על הסקר של שתי מדינות, כן. לעומת ורוב? זה דווקא שאלה לא מסקר שלנו, אלא מסקר של מכון שטייניץ באוניברסיטת תל אביב, שהוא, אם אני זוכר נכון, כ-1,600 אנשים שמייצגים את כל מגזר הבוחרים הפוטנציאליים במדינת ישראל. אוקיי, והנתונים הם 55% מהנשאלים הם בעד פתרון שתי המדינות, רק 24% בעד פתרון המדינה האחת, והשאר או שלא רוצים להשיב או שלא יודעים. מה לגבי הסקר שלכם, קובי? לגבי הסקר שלנו, יותר מ-80%, ואנחנו עושים את זה רק במפלגות שהמרכז עד הליכוד, יותר מ-80% במפלגות כולנו, יש עתיד, מחנה ציוני, תומכים בשתי מדינות, ואפילו בליכוד, יותר מ-50% חושבים שההיפרדות מהפלסטינים היא האינטרס הישראלי. כן, אבל אתה יודע, זה כמו עכשיו, איך נגיד, הסטטוס של אייל גולן מרגד. It's complicated. זה, אתה יודע, אנחנו במצב כזה, שבו זה, אי אפשר לשאול עם שתי מדינות או מדינה אחת. יש עוד כל מיני ורסיות של הדבר הזה, ואי אפשר גם להקים איכשהו תנועה שהיא מתבססת רק על העניין המדיני, כי יש כל כך הרבה נדבכים אחרים שאנחנו חיים בהם כאן בישראל. וגם, יש עוד הרבה מפלגות שמסמלות עצמם כמפלגות מרכז. אז במה שונה התכלית שלכם? א', אנחנו לא מפלגה. אני יודע, אתם תנועה. המפלגות שמחמדות אלן, מפלגות מרכז ו- כן. ושותפות איתנו ביעדים, אני מברך אותם ומצטרף אליהן, אל כולן יחד, הלוואי שיעבדו יחד. אבל ההבדל הוא ההבדל הבא. אני יודע שזה מורכב, אבל מה שאני מחפש זה אפילו עם אנשים ימניים שחושבים שכרגע אין פרטנר ולכן אי אפשר לעשות שיחות לשתי מדינות, אבל מסכימים שצריך לעשות למשל מפה חדשה שתעשה רצף מדיני של הפלסטינים כדי למנוע את המחסומים שהם מוקד החיכוך. קובי, רק בגלל בקוצר הזמן אני שואל, מה המטרה? המטרה היא שבסוף מה יקרה? משאל עם? המטרה היא להביא את העובדה שהעם, החלק המתון של העם, תומך בהיפרדות כזאת שראשית עכשיו
תשאיר שליטה בשטחים, אבל לא שליטה באוכלוסיות, על ידי זה תוריד את החיכוך, תייצר על ידי היתרי עבודה ופרויקטי תשתית גדולים בפלסטין, הפשרה של המצב, כדי שנגיע בתוך שנים לא רבות מדי, לאפשרות כן לעשות הסדר, okay. שבו אנחנו נשאר מדינה יהודית ודמוקרטית, והם יחיו איתנו ככל האפשר, מסודר ובשלום. קובי ריכטר, יושב עוד דרכנו, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו מתקרבים לסופה של השעה הראשונה.